ערב טוב לכולם, חודש טוב. זה ידוע, אנחנו חודש אב, ידוע שחורבן בית המקדש. זה חודש שאמור להיות שמחה, אבל צערנו הרב, ידוע תשעה באב עתיד להיות יום טוב. אבל נחרב בית המקדש, בשני בתי המקדש נחרבו אותו זמן. תמיד הצרות שלנו יראו דווקא תשעה באב, כל הצרות. אדם יבדוק כל ההיסטוריה שלנו, גם השואה, גם המלחמות שלנו יצא בתשעה באב. גם החורבן, רואים תמיד תשעה באב, זה התחיל מאז המרגלים שבכו בכייה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עתידים אתם לבכות בכייה לדורות. בכיתם לחינם, תבכו לדורות. על ידוע שחורבן בית המקדש הוא על סיבה. בית המקדש השני, על שנאת חינם. ושואלים חז"ל, מה זה שנאת חינם? אם מישהו עשה לי איזה משהו ואני שונא אותו, אז למה קוראים לזה שנאת חינם? אבל לא עשית לי משהו, עשית לי איזה משהו רע. אז למה קוראים לזה שנאת חינם? נכון בני? עשית לי, אני שונא אותו. אז מה אתה אומר לי שנאת חינם? שנאת חינם שאני רואה אותך ברחוב, לא בא לי טוב בעיניים. זה שנאת חינם. מי זה אתה מכיר? לא יודע, לא בא לי טוב בעיניים. אבל בדרך כלל אדם שהולך, אז הוא שונא אותו בגלל שהוא עשה לו איזה משהו. דיבר אליו לא יפה, החמיץ לו פנים, לא כיבד אותו, עשה לו איזה משהו רע. אז למה אומרים לזה שנאת חינם? שמעתי רעיון עם הרב בר שלום. הוא אומר, שנאת חינם, זאת אומרת, אדם צריך לדעת שכל מה שקורה לו בעולם הזה, זה מיתו יתברך. לכן אומרים שנאת חינם. כשאתה עושה לי איזה משהו, זה לא אתה עושה. אני מקווה שבחור עושה לך. עוונותך גרמו לך שיעשו לך צרות. אם לא לך עוונות, אז לא עושים לך את הצרות האלה. לכן זה שנאת חינם. ידוע עם דוד המלך, שכללו אותו כללה נמרצת, עם אחד הסנהדרין, שמשימים הסנהדרין, הוא קילל אותו. אז באו בני צרויה, אמרו, מורד במלכות, בוא נהרוג אותו. אמר להם דוד המלך, מה לכם בני צרויה? וכי הוא קילל, הקדוש ברוך הוא אמר לו קלל. כתוב, אומר החידה, שהוא זכה להיות רגל רביעית במרכבה בזכות זה. בזכות האמונה שהיה לו. זה לא קל להאמין, אל תכתוב זה קל להאמין, קשה מאוד להאמין. כולם אומרים, אנחנו מאמינים, אנחנו מאמינים, אנחנו מאמינים. ברגע שזה מגיע אליהם, מגיע אליהם, מיד, לא, תשמע, זה רשע, זה צריך לעשות לו ככה, זה מצווה להרוג אותו גם כן. מכיר זה מי שאומר, זה מצווה להרוג אותו. דוד המלך אמר, אני אמרו. לכן האדם צריך מאוד להיזהר בכבוד הבריות. להיזהר מאוד מאוד. חז"ל אומרים לנו כמה הקדוש ברוך הוא חס על בריותיו. עד כדי כך, עד כבר קראנו את הפרשה עם בלעם הרשע. כתוב על בלעם שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו לא ללכת. לא תלך, לא תאור. בכל זאת מה עשה בלעם? הלך פשוט לקלל. עד שנגלה אליו המלאך ואמר לו, בלעם אמר לאתון, אם היה לי חרב בידי, הייתי הורג אותך. אמר לו המלאך, אני הייתי הורג אותך ואותה הייתי מחיה. מיד כתוב שם, כתוב, ואנחנו רואים במדרש שמספר שהקדוש ברוך הוא הרג את האתון. האתון, לא נשמע עליה יותר כלום. ולמה הרג? אומרים חז"ל, תראו מה זה, הקדוש ברוך הוא חס על כבודם של האנשים. אומרים, כיוון שלא יגידו, אתם רואים, זאתי, האתון הזאת, בגלל, היא הרגה את בלעם. המלאך הרג את בלעם בגלל האתון הזאת. ידוע שמדרש אומר שהאתון הזאתי היה רוכב עליה ביום, ובלילה הם שמש איתה. ואז הם אומרים, אתם רואים מה זה? זה בלעם, זה האתון שבלעם היה משמש. כדי שלא יהיו לו בושות. ואנחנו מדברים על אדם רשע, הכי רשע. אבי אבות הטומאה הרשע שביותר בעולם שהיה. כתוב שהיה יכול לראות יותר ממשה רבנו, ככה אומרים חז"ל. לכן תראו מה זה, אפילו שהוא רשע, הקדוש ברוך הוא חס על כבודו, אדם מאוד צריך מאוד להיזהר. גמרא סנהדרין מביאה גם כן, אדם שבעל בהמה, כתוב שהורגים אותו ואת הבהמה. מה הבהמה אשמה? לא. כדי שנגיד עבריות, זה הבהמה שפלוני בעל שהרגו אותו בגללה. לא על מכסים, על אנשים רשעים. רואים מכאן כמה אדם צריך מאוד לשים לב
הנקודות האלה, נזהר לו לפגוע באנשים. כשאדם פוגע באנשים, זה מאוד מסוכן בשבילו. מאוד מסוכן. אדם מאוד צריך להיזהר, לא לפגוע באנשים. הגמרא מספרת על אבדן, מה קרה לו. תמיד חכם היה. היא מספרת שהיה שיעור של רבי, תארו לכם, זה לא כמו פה, שיעור של 100, 200. זה היה שיעור של אלפים. הגמרא אומרת שהם היו קמים בבית המדרש, היה אבק, היו רואים אותו מישראל, מירושלים, רואים אותו במצרים, את האבק במצרים עולה. כמה היו ככה לומדים. אז הגמרא מספרת שהיה אבדן אחד תלמידי חכמים, ורבי יוסי, הגמרא מספרת, שבא, אתה יודע, כולם נכנסים בבית המדרש, כולם מזרזים, ישבו על הרצפה, ישבו על הרצפה. אבל רבי יוסי, הגמרא מספרת שהוא השמן. השמן, כבד, קושי הולך. אז הוא הולך, אז כולם יושבים על הרצפה, אז רואים כאילו הוא הולך על האנשים. אז אומר אבדן, מי זה הולך על ראשי העם? אז הוא אומר לו, באתי אני ללמוד תורה. הוא אומר לו, וכי אתה ראוי ללמוד תורה? אז הוא אומר לו, וכי רבך אלוהים? כביכול, למה מי אלוהים? מי הרב שלך? למה מה עשית ממנו? כביכול, השפה שלנו. אומרים, לא, אתה אוכל וכי הקדוש, וכי רבי יותר מהקדוש ברוך הוא שלימד את כל עם ישראל? אומרת הגמרא, אותו רגע מתו בניו של אבדן. אותו רגע, כיוון שנעלב רבי יוסי, מתו בניו של אבדן. ומה זה? כמה מחמירים. הגמרא אומרת, אשריו של אבדן שקיבל את העונש הזה בעולם הזה. אוי לו אבדן, אם לא היו מתים לו בניו. תראו מה זה, איפה אנחנו? מה עשה בסך הכל? זרוק לו מילה. כמה אנחנו פוגעים אחד לשני. אמורים, כמה אנחנו זורקים אחד לשני. צוחקים, אנחנו מדפזים, אנחנו בעברית. דק, דק, כן. לא שמים לב שאנחנו פוגעים. אדם מאוד צריך מאוד להיזהר. גם מספר את היה לברב, שהיה בא פעם אחת במעלה יום הכיפור. הבעל שמח את אשתו בחגים, הוא הולך ללמוד כל השנה, חוזר. אז כל השנה הוא בא מגיע. יום אחד הוא היה שקוע בסוגיה, לא שם לב. שקוע בסוגיה, לומד תורה. הגמרא אומרת שאשתו יצאה, לראות. הכיפור כבר מגיע. עולה, הולכת, בודקת. רואה, עולה להר, לבדוק, אולי תראה אותו באופק. פתאום הגמרא אומרת, והתחילה לבכות. הגמרא אומרת, מיד קרס הבניין. של בית המדרש, ומת. שואלים, מה היה צריך לעשות? איזה נס היה צריך לעשות? כנפיים, מטוס, יבוא איזה מסוק, ייקח אותו, ינחית אותו אצלך. לא, לא, לא ככה היה. יש טבע בעולם, שאתה מצער בן אדם, משמיים משלמים לך במקום. אנחנו יש לנו מזל, לא צדיקים. אבל אם היו צדיקים, כל דבר קטן, מיד היו משלמים להם. אנחנו, מה אנחנו נגיע לעולם האמת? נגיד איפה יש לנו זכויות, למדנו, פללנו, עשינו חסדים, עשינו מצוות. דע לך אדוני, כל מי שצערת עד היום, מנקים לך מזכויות שכן, נותנים לך פשוט לחיות. אם לנו זכויות, זמנו לוקחים אותנו. הם צדיקים, מיד נותנים להם עונש, שמיטה, מקבלים שכר. אבל אנחנו, מה אנחנו נעשה אנחנו? לכן אדם צריך מאוד להיזהר מכבוד הבריות. סופר על שדה חן, וכמה אדם צריך מאוד להיזהר. כבוד הבריות מאוד חשוב. מסופר על שדה חמד. שהוא היה רבי יחזקאל מדיני. שהוא בא על שדה חמד, שהוא היה צעיר. אז בתקופתם היו לומדים בצד עשיר. לא כמו שיש היום כוללים. היה לוקח איזה עשיר, כמה אברכים, איזה 15, 20, ככה 30 אברכים. היה מממן אותם. וככה לפחות אומרים, לפחות שיהיה לי לימוד, משהו. והיו לומדים. מסופר לך, רבי יחזקאל, הוא מספר, אומר שהייתי צעיר, הייתי מאוד שקטן. הייתי בא מוקדם, הייתי יוצא אחרון, אבל תמיד, אנחנו אומרים, יש הקנאה, קנאה והכבוד והתאווה, מוצאים את האדם מן העולם. היה שם איזה מישהו שקנה בו, גם היה תמיד חכם. זה מפחיד, מי שהתבונן זה מפחיד. הוא תמיד חכם, יודע את החומרות, אבל אי אפשר, הכבוד משגע אותו. מה עשה אותו אחד? מה עשה? הלך לעליל עליו, דיבר עם השמה, הייתה משרתת שמה, נתן לה כסף, שיחד אותה, תגידי שהוא מתעסק איתך. ככה היה. הוא מגיע בבוקר, כל יושבי בית המדרש נמצאים, פתאום היא נכנסת, מה אתה מתחיל איתי כל בוקר? אתה רוצה לעשות אותי מעשים מגונים? והתחילה להאשים אותו. הוא מסתכל ככה, לא יודע, והתחילו לך אנשים, הוא התחיל להגיד אנשים, מה אתה לא מתבייש? אותו אחד, אז כולם התחילו להגיד, מה אתה לא מתבייש איך אתה מתנהג? אתה לא מתבייש איך אתה משחק אותה איזה צדיק? ככה התחילו לרדת עליו כולם. מיין ביקשו לבעל המקור, בעל
הראשיר הזה אמרו לו, תשמע, מבקשים ממך, בן אדם הזה, אנחנו לא רוצים פה. קח אותו מפה, מה זה? השם הרחם. זה משחק את הצדיק. הוא ידע שהוא באמת יצא, כי לא עסקים בשום אופן. לא עסקים בשום אופן, לא, אני מכיר אותם, לא, אל תדאגו. ישב שם, אבל איך אומרים, היו מציקים לו, מציקים לו. לא, לא ברורה, הלך הביתה. יום אחד, קשים לו בדלת, מגיע אותו גויה, אומר לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, חי לבכות, נגמר מהכסף. אני אגיד לך את האמת, פלוני, שחרר אותי, נתן לי כסף וכל זה וכל זה, נגמר מהכסף. אני מוכנה ללכת להעיד שאתה נקי וכל זה. אומר, אז דחמת, אותו רגע חשבתי, איזה נקמה מתוקה, אה? אז תקטנו, יגיד לי עוד האמת, נגיד לאנשים בדיוק את האמת, נוציא שם נקי. אמר לו, אותו רגע סיכנתי את העולם התורה שלי. אמר לו, תקשיבי לי טוב, אני מוכן ללכת להעיד שאת לא עשית כלום, שאת לא אשמה, שחדום, אבל בתנאי אחת, שאת לא אומרת שפלוני אמר עליי כך. אומר, די, אומר לה, אתה אומר זה לתלמידים, די לנו מה שהקדוש ברוך הוא מצטער. עוד פעם עכשיו נצטער את השכינה שנפגע באותו בן אדם. מספיק שאני נפגעתי, למה שהשני גם ייפגע? סיכנתי את העולם התורה שלי. אומר אותו רגע, שאמרתי את זה לאותו גויה, כמובן הלכתי לדבר איתה, נדבר עם הבעל המקום, יחזיר אותה, אבל לא סיפרתי לו מה הייתה. אותו רגע אומר, נפתחו לי מעניין החוכמה, התחלתי לכתוב את הספרים, שדה חינם ידוע, הגדול הדור. כמה אדם צריך מאוד לזה מקבוד לבויות? כבר אני מספרת על רבי, אני לכם סיפורים, להמחיש לכם את זה. כמה אדם מאוד צריך לזה מקבוד לבויות? כבר אני מספרת על רבי, שהוא נתן שעור. רבי אסטניס ידוע, שואלים כולם, איך רבי עשה את זה? נסביר. ואז היה שם מישהו שאכל שום. היה בן אדם שאוכל שום, נמצא בית במקום סגור, לא נעים כל כך. רבי לא אכל לסבור. אמר, מי שאכל שום, יצא בחוץ. מיד הגמרא מספרת, קם רבי חייא, יצא בחוץ, וכמובן השיעור, כולם יצאו אחריו, נגמר השיעור, יש לו נעים, מה, נף. מסופר שלמחרת פגש אותו בנו של רבי. אמר לו, אתה הוא שעשית ביטול תורה דה רבי? אמר לו, מוטב לבטל את התורה ולא לצער, לא לבייש יהודי. צריך מאוד אדם מזה לא לפגוע. מה זה? מעלת? לא לבייש יהודי עדיף מאשר ללמוד תורה. אנחנו שואלים, אחורה, איך זה יכול להיות שרבי? פגע, לא, תמיד חכם. פשוט, הוא חשב פשוט מאוד. יש הלכה שאומרת שאסור לבייש אדם, אבל יש מקום שכתוב שמותר לבייש בן אדם. אדם שמדבר בית הכנסת, כתוב שמותר לגעור בו. איך אפשר לגעור בו? אבל אתה פוגע בו, אתה מעליב אותו. מותר לגעור בו. אז זוהר הקדוש אומר שבן אדם שמדבר בית הכנסת, כל הבית כנסת נמצאים בסכנת מוות. יצר הרע מרקד ויש לו רשות להרוג את כולם. לכן זה נקרא פיקוח נפש. תגער בו מי שמדבר בית הכנסת. עדיף לא להתפלל באותו בית כנסת, תברח מאותו בית כנסת, אתה נמצא בסכנת מוות. תראו כמה כתוב אומרים חכמים. מהאחרונים אומרים שהחורבן שהיה של שהיה את השואה, אומרים הצרות תת ותח, אומרים שהיה בגלל שהיו מדברים בית הכנסת. צריך מאוד להיזהר מאוד. מאוד לזה. אז שם רק מותר לפגוע בן אדם. אז רבי, אמר, זה ביטול תורה דה רבי. אז מילא מותר לפגוע. מי שיצא, מי שיש לו רוח שהוא שיצא, ביטול תורה. בא רב חייא ומגלה לנו, אומר לנו, לא. אם אתה מבייש אדם במקרה כזה, תבטל תורה, ואל תפגע בן אדם. מה שאין כן בית הכנסת, אמרנו, הסיבה היא משהו אחר כמו שהזוהר אומר. לכן אדם צריך מאוד להיזהר. להיזהר בזה לא לפגוע באנשים. אני מספר את רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, שהיה איזה תלמיד, ילד קטן, בן שבע, ואני מספרת עליו. שהיה אומר רזין דה רזין דה זוהר של הקדוש, היה אומר, נשק אותו רבי שמעון בר יוחאי. לימים נפטר אותו ילד, אחרי כמה זמן. שואלים חכמים, למה נפטר אותו ילד? ילד קטן, אחר ילד גדול הדור. אומרים, כיוון שהוא היה מקשה קושיות למורה שלו, לרב שלו, והרב שלו היה לו חולשה, הרגיש כזה חולשה, אבל הילד יודע, אני לא יודע לענות לו תשובות. כתוב שמשמיים, כיוון שאותו למד, הצטער, פשוט לקחו את הילד. הרגו אותו משמיים. תראו כמה אדם מאוד צריך להיזהר. מה שאני רוצה להגיד מפה, שהאדם מאוד צריך להיזהר. איך מגיעים לאהבת חינם? איך מגיע לאהבת חינם? לאהוב כל אחד, כל יהודי. להגיע. כשאדם מתחיל לאהוב כל אחד את השני, זה מתחיל מהבית. אדם שמציק אחד לחברו,
זה קשה מאוד, תדעו לכם. בפרט שאנחנו עם ישראל, אחי, יש משל שאומרים שהזהב הלך לטייל בשוק, אז הוא שמע את הברזל צועק, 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 צועק. ואלה, אז אמרו, תגיד לי, למה אתה צועק? למה אתה צועק? למה אתה צועק כולי קולות? אמרו, אני שמכים אותי, לא שומעים אותי. למה אותך כן שומעים אותך? אומר לה, תגיד לי, מי מכה אותך? אמרו, הברזל, נכון? אבל אותי מכה הברזל, אחי! אתה, זה לא אחיך. כשאח מכה אח, זה כואב יותר. ככל שאנחנו קרובים אחד לשני, זה יותר כואב. אבל יהודי שעושה משהו ליהודי, אנחנו אחים, זה מאוד כואב. אנחנו צריכים להגיע לאהבת חינם, לא אחד את השני. אז זה יבנה בית המקדש. לאט להאמין, הכל מיתו יתברך. הבעיה שלנו שאנחנו לא מאמינים שהכל מיתו יתברך. אבל אדם ידע, הוא מי יעשה טוב, הוא יקבל טוב בשנה. מה צריך לדעת? אני חכם. תבין שהכל מיתו יתברך. שכן שלך ילשין עליך. אתה חושב שהשכן שלך ילשין עליך? איפה בורא? מה קרה? איפה האמונה שלנו עבדה? שקורה איזה משהו חס ושלום, קורה איזה תאונת דרכים, קורה איזה נועסון, אתה אשם במקרה. מה אתה אומר? הכל ביטוי. מה נעשה? אפשר לעשות משהו? אפשר לעשות כלום. ברוך השם, תודה רבה. אני חי, הלך לי האוטו, הלך לי ביטוח, בדיוק נגמר הביטוח. שתבח שמונה, תודה רבה. יש לי יותר גרוע. אבל שמישהו עושה לך, שכן עושה לך איזה משהו, משהו קטן אפילו, שווה 100 שקל, שווה כמה פרוטות, אתה לא מוכן לתת. למה? אתה חושב שהוא עשה לך. פתאום בורא עולם נעלם. שכחנו את בורא עולם. תדעו לכם, זה מתחיל מהבית. זה מתחיל מהבית. איך אנחנו מתנהגים בבית? ידוע מדרש אומר שהיצע הרע מתאמץ לעשות מלחמות בערב שבת. מתאמץ לעשות מלחמות בערב שבת. אתה מגיע עם שישי הביתה, אתה בא לעזור לאישה, זורק לך איזה מילה. מה אתה אומר? מלאק חבל שאני עוזר לך. אם לא הייתי עוזר לך יותר טוב. מעדיף לברוח. מגיע הביתה, עם פרצוף חמוץ. מה בבית כנסת? במקרה הטוב הולך בית כנסת. חוזר בבית כנסת, עם פרצוף חמוץ. ומלחמות כל השבוע, זוכרים שתמשיך שבוע, שבועיים, שלוש, חניק, נכון? חניק, כן? ורבים. אתה לא מבין שזה יצר הרע, זה לא אישה. וגם אם האישה עושה לך איזה משהו, תבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתך עם האישה. ידוע שהיצר הרע בא להכשיל את האדם הראשון, הוא בא דרך חווה להכשיל את האדם. זה לא אישה, זה בוק, זה הנחש היום. חברה האישה, הנחש אישיאני. אדם צריך אישיאני. אדם צריך מאוד לדעת שמה שקורה לנו זה משמיים. בפרט בבית, שזה מגיע בבית. צריכים להבין שהאישה היא באה לטובתנו לעזור לנו. אין לה תפקיד בעולם הזה. התפקיד שלה בעולם הזה פה, זה פשוט לעזור לגבר. אנחנו באנו לתקן. האישה יותר מתוקנת. תשימו להם שיחה, משל דוגמה, שנשים, במקום יחזק לתשובה. אין להם, תראו, יושבות ביחד, מדברות, טיק, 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 לא מכירו אחד את השני. אנחנו גברים, כל כך לא מתוקנים. אחד יושב מול השני, שעות, אנחנו נשב, אני יום, למה שאני מדבר, הוא ידבר. אמיר, מה אני עורך דין, מי הולך לדע מי הוא פועל? זה אומר בדיוק הפוך, כל אחד אומר, אמיר, הוא מרגיש בעצמו. כל אחד עם הכבוד שלו. הוא אומר, זה תראה נשים, זאת עורך דין, זאת נמצאת בכנסת, זאת נמצאת בספונג'ה. שניהם יושבות מדברות, תגידי מה מבשלת, מה אתה עושה, תבלינים, ילדים, מה? טיק טק הם מדברות ביניהם. הן מתוקנות. כמורה אומרת, אישה באה לעולם הזה, אישה באה, אין אישה, אלא ליופי ולבנים. זה התפקיד שלה. היא באה פשוט לשרת אותך, לעזור לך, לעזור לגבר. אנחנו כמובן צריכים לדעת שהכל מותו יתברך. אתה צריך לדעת, אל תהיה כפוי טובה. אל תהיה כפוי טובה. אומר החזון איש אומר. הוא אומר, תדע לך שאישה מתאווה לבעלה שאוהב אותה. אמרו לכם היום אנשים שאתם רואים אתם לא צנועות, שהולכות בקריצות, צערנו הרב. זה בכלל חוסר תשומת לב מהבית, מהבעל. מתי פעם אחרונה אמרת לי אשתך? אני אבטח. תגיד את האמת. מתי? החתונה. מה זה אשתנה? כן, כן, נכון. כולנו, אנחנו אומרים את זה. אי אפשר. לא אמרתי איזה שיעור, אמרתי על זה. אמרתי לה, תגיד, למה אתה אומר? אמר, לא יודע, בדיוק כשאני בא להגיד לה, אני אומר, אותך מעצמין את אותי. לא יוצא לו, לא מסוגל להגיד. אנחנו צריכים לדעת,
לרוב זה מתחיל מהבית. איך אתה תואר את הבריאות, אתה, המשטחה מחלוקת? הלא כל העצבים שלנו שאנחנו מוצאים בחוץ, זה מילה לבית. אתה עצבני? אתה בחוץ, מי דבר אותך? עכשיו משטחה עצבנה אותך. על הבוקר, זרקך המילה. הרב צצה. אתה לא מבין שהיא מנסה למצוא את היחס, היא רוצה ממך רק את היחס, תתייחס אליה, ריבונו של עולם. אומר החזוני שאומר, רחמנות על האישה. תרחם עליה, רחמנות. אנחנו חושבים שהאישה היא גיבורה, היא לא גיבורה, תראו לך. האישה היא ממש זקוקה לנו למילה טובה. תגיד לאישה מילה טובה. תגיד לה, את יודעת שאת מאוד יפה היום? היא תתמוגן. היא לא תאמין שאמרת לה. תפסיק, די, תפסיק. די, תפסיק, אל תעבוד עליה, די, מספיק. מה קרה היום, מה אתה רוצה? לא תאמין. אני פעם אמרתי, בשבוע אמרתי, במקרה באתי לאיזה בית, אז אמרתי לכל, נכנסתי לאותו אחד, אמרתי את זה בית כנסת, אז אחרי זה נכנסתי לאותו אחד אדם, אז היא אומרת, האישה, תגיד, אתה אמרת שיעור, צריך לכבד את האישה, לפרגן לה, וכל זה וכל זה, אמרתי לה, כן. אומרת, פעם יום פה איזה ערב, האישה מספרת לי, תשימו לב, האישה מספרת לי, בעלל, יושב לידי, פעם אחת פתאום בעלי בא בערב שבת, אשתי, איזה אוכל טעים, אשתי, אשרייך. מה קרה? מה קרה בעלי? אז הילד שם אמר, לא, שאול אמר, שיעור תורה. אה, הבנתי. אז אמרת לידי, אמרתי לו, תמשיך, תמשיך, אני רוצה לשמוע את זה עוד פעם. תמשיך, אני רוצה לשמוע, היא לא מאמינה שהיא שומעת. היא לא מאמינה. אנחנו צריכים לדעת, אהבה מתחילה מהבית. כשיש אהבה, יש שלום, יש שפע בעולם, תנו לכם. כשיש אחדות, זה מתחיל מהבית. הילדים רואים שאתם מאוחדים, אז הילדים גודלים בבית בריא. אתם רואים היום אנשים, תראו מה זה אנשים היום. יש היום מוסדות מיוחדים לאנשים שהם בעייתיים, צערנו הרב. מוסדות מיוחדים. המוסדות המיוחדים האלה נמצאים רק בבתים של עשירים, מיליונרים. למה? אין להם זמן לילדים. אין זמן לאישה. חיים בית לא בריא. הילדים יוצאים, צערנו הרב, אין להם יחס, מתחילים להשתגע. תדעו לכם, אם יש שלום בית בתוך הבית, ילדים יוצאים בריאים, חזקים, עם ביטחון, אין להם בעיה, שום בעיה, עם חיים כמו שצריך. אנחנו, החיים שלנו זה הילדים. נכון? כל אחד דואג לילדים שלי. אז אם אתה רוצה להתחיל מזה, תתחיל מהבת חינם, אתה ואשתך. טוב, אתה תדע לך, מה שנתנו לך זה הכי טוב בשבילך, תבין. זה הכי טוב בשבילך. וגם נתנו לך איזה ילד, שהוא עושה לך בעיות. תבין שנתנו לך את הילד הזה להתמודד בחיים. יש תמיד כל אחד, תמיד יש לנו מה שנקרא בבית, יש הכבשה השחורה, נכון? תמיד אנחנו אומרים, זה... אנחנו תמיד מדבקים, זה יצא כמו אמא שלו. זה יצא כמו הסבתא שלו מצד האמא, או הסבא שלו מצד האמא. תמיד אנחנו מאשים את האישה. איפה הטוב? אנחנו אומרים, זה שלנו. איפה הרע? אנחנו אומרים, זה של האישה. ככה! תראו לכם, אנחנו משחקים כמו ילדים קטנים. כמו ילדים קטנים, נגיד כמו ילדים קטנים. לכם רבותיי, לא לתכם סיפורים. כמה אדם צריך מאוד להיזהר, לכבד את הבריאות, שיזהר מסמינת חינם, חז ושלום, שאדם סורר, צעיר יהודי, הוא פשוט משפיע על הרע, עושה לעצמו נזק, שאדם עושה בדיוק כפוף, שהוא אוהב את הבריאות, אוהב את האנשים, תעזור לאנשים, פעם תראה אנשים היו עושים חסדים. היום, בן אדם, סלח לי כמה מגיע לך, אתה עושה איזה משהו, עצרת לבן אדם, עזרת לו, עזרת לו, אומר לך, כמה מגיע לך? לא צריך. פעם לקחתי טרמפ, אני לא מאמין, מקריית ספר לקחתי טרמפ, נסעתי לבני ברק. עוצר בטרמפיאדה, עולים אנשים! פתאום אנשים מוצאים לי כסף, אומרים, מה זה? לא, הנסיעה שאתה לוקח. אני גם ככה אני נוסע, למה שאני אקח כסף? לא הבנתי. לא, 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 תחזירו. אנשים כבר שכחו לעשות חסד. מה קורה? תעשו חסדים. כשעושים חסדים, כשיש אחדות, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שומר עלינו, כמו שידוע, בזה נסיים. היה איזה אבא אחד שקרא לילדים שלי לפני שהוא נפטר מהעולם. אמר להם, ילדיי, תביאו לי כל אחד מכם עץ. תקים את הסיפור הזה, תשימו לב, תתבוננו, מה זה? אמר להם, תשברו. כל אחד שבא, ואחד רוצה לו את השרירים שלו. אמר, תביאו כל אחד עוד פעם עץ. מה קרה לאבא הזה? שתגיע, כנראה... מה לעשות? אנחנו נעשה לו. סיבוב אחרון. לקח את כל העצים, עכשיו תפס את העצים, אמר, תן כל אחד לאחד לשבור את העצים, תשבור, אף אחד לא מצליח לשבור את העצים. אמר להם, דעו לכם, אם אתם פורדים, ישברו אתכם. אם אתם מאוחדים, אף אחד לא ישבור אתכם. עם ישראל אפילו עבודו עבודה זרה, כן, אפילו עבודה זרה, חדש הוא יגן עליהם.
ומתקפותו של דוד ושאול למדו תורה, היו יוצאים מן המלחמה והיו מתים. אבל שיש אחדות, כאילו שיש עבודה זרה, עם רבעם בן נבט, שעבדו עבודה זרה, הולכים למלחמה, היו לא מתים שם, כולם היו חיים. לכן אדם צריך לדעת, אנחנו צריכים להיות מאוחדים. כדי שיבנה את המקדש, צריך להיות מאוחדים. אדם מאוד צריך להיזהר, אנחנו אומרים, אמרו לכם, שכתוב, אמר שם אומר, נתן לכם דוגמה מצווה, כתוב על מצווה, שמצווה ציצית. מצווה ציצית כתוב עליה, שאדם זה חובת מנה, חובת הבגל. אם יש לי ציצית אני חייב, אם לא, לא חייב. אמר שם אומר, מי שלא שם ציצית בזמן שיש פורענות לעם ישראל, נקרא רשע. למה נקרא רשע? היה לך להציל את עם ישראל על ידי מצווה. ואתה מנעת את עצמך, אתה נקרא רשע. אז כל שכן אדם ששונא את חברו, זה גורם פירוד, צער לשכינה. כתוב חז"ל אומרים שהוא נקרא רשע. מה זה האדם שאתה שונא בן אדם? אז אחרי זה משהו, אתה רק לא מדבר איתו, אתה מתחמק ממנו, הולך לצד. זה נקרא שאתה שונא אותו. כן? שנאת חינם. אלא צריך להיות אהבת רעך כמוך. הארי הקדוש אומר, ככה כתוב ספר חסידים, מביא בשם המערכו. כדי שיתקבל תפילתך, אומר, אתה רוצה שיתקבל את התפילה בבוקר שאתה מתפלל? קבל עליך אהבת ישראל. האדם צריך לאהוב את ישראל. כשיש לך אהבת ישראל, דרך התפילות שלך תקרא. השם זכה אותנו בעזרת השם. שנאהב אחד את השני, שיש סייעתא דשמיא, יוציא מאיתנו את היצר הרע של שנאת חינם, שנבין שהכל מאיתו יתברך, על זה ניגאל במהרה בימינו אמן.